Y la rata Odette. בסוף המוזיאון היה סגור דווקא ביום שני. מה לעשות? השלט אומר הכל, אנחנו ניכנס לנגר קאסל, זה נראה בפנים מה יש, בינתיים פה מבחוץ נראה מאוד יפה. זו הכניסה. כנראה שזה הבית של השומר. Toledo. Toledo, Toledo, Córdoba de Sevilla, Córdoba de Granada. Mi balcón a Castro, a Maré. של ואדי קולו. עם ערים המיוערות. וכל הכפרים הקטנים שמתפרנסים מחקלאות. ושמה הנחל המרכזי של האזור. מראה של כל החצר, גם Excuse me, can I take a photo of this one? Yes. It's got the upper layers.